שלום, שמי רוב, שם משפחה בוט. הגעתי ממרחקים בכדי לשתף אתכם במקצוע העתיד שנקרא מדעי המחשב ורובוטיקה. אז במה מדובר אתם שואלים? הצטרפו אליי למסע קצר המלמד על התוכנית החדשה. זהו הדוקטור עופר רימון. כיוזם התוכנית, ספר לנו מהו חזונה. תשמע רוב, אני אסביר לך. אנחנו רצינו לתת לילדים את הטכנולוגיה מוקדם ככל שאפשר. טכנולוגיה זו שפה, ככל שמתחילים מוקדם יותר, אפשר להגיע גבוה יותר. יש כאן עניין נוסף, הילדים חיים בעולם טכנולוגי, ואנחנו מנגישים להם את העולם הזה, את המכניקה, אלקטרוניקה, מדעי המחשב, רובוטיקה, את כל הדברים האלה כבר מגיל צעיר. הם נמצאים בסביבה שהם מכירים, הם מרגישים שהם משחקים, אבל אנחנו יודעים שהם בעצם לומדים את הטכנולוגיה. והכי חשוב רוב, מדינת ישראל. תחשוב מה אנחנו עושים כאן. אנחנו בונים את דור העתיד של מדינת ישראל. זה מה שיבטיח שמדינת ישראל תישאר מעצמה בעולם ההייטק ברמה בינלאומית. ממש מדהים, נשמע מעניין מאוד. אתם יודעים מה אני תמיד אומר, למה רק לשמוע אם אפשר גם לראות? כשלומדים רובוטיקה, מתכננים, בונים ומתכנתים, ואפילו מתחרים אחד בשני. והכי כיף זה כשעובדים בצוות. בשיעור מדעי המחשב, הלמידה היא חווייתית. משלבת חשיבה שיטתית אלגוריתמית מסדר גבוה. הלמידה מיוסמת דרך התנסויות בסביבת תכנות של אנימציות ומשחקים. הטכנולוגיה היא חלק בלתי נפרד מחיינו. תוכנות מחשב ורובוטים משולבים בבית, בעבודה, בתעשייה, ברפואה, בכלי רכב, בכלי תקשורת ובחינוך. הבנת אופן פעולתם והיכולת לפתח פתרונות לצורכי האדם באמצעות טכנולוגיה הן חלק מהותי מהכשרת הלומדים. תודה על ההקשבה. נתראה בקרוב.